לפני 4 שנים אני ניגשתי למכבי תל אביב והצעתי להם, אמרתי להם בואו נקים קבוצות כדורסל לבעלי צרכים מיוחדים. ב5 דקות הראשונות של הפגישה אני כבר הבנתי שזה הולך לקרות. אחרי שנה של פעילות הצטרפו וראיתי. השיתוף פעולה בינינו הפך להיות הדבר הכי טבעי שבעולם. מהרגע שהוא נכנס ביום הראשון למכבי תל אביב, זה כמו אחוזים כאלה שהם רק עלו ועלו, והדבר הכי גדול שריגש אותו היה שילוב עם ילדים רגילים, כמו שיש אותה פה מאחורינו, זה עשה פלאים. אני בן 13 וחצי, אני לומד בליידי דייוויס ואני גר בתל אביב. אני אוהב לשחק כדורגל, כדורסל ומתאמן במכון קצת. בשנה שעברה שמעתי שעושים פה אימונים משולבים. קצת נכנסתי בהתחלה כי לא ידעתי מה הולך לקרות, איך זה יהיה, והיום זה יותר כיף. ילדים על הרצף האוטיסטי לא מדברים, זה לא ההתמחות הגדולה שלהם, אז פחות מדבר. אני רואה איך הוא הולך, אני רואה איך הוא חוזר, אני רואה שכיף לו. זה מעלה את הביטחון שלי כי זה כיף וזה מענה, זה המון דברים. זה בא בחבילה, זה המאמן, זה הילדים, זה מכבי תל אביב, זה וראייטי, שהוא ברגע שהוא יוצא מהבית הוא יודע שהוא הולך למקום שהוא חוזר מאושר. אני מגיע לאימונים, כיף לי הספורט, אני כל שבוע מחכה לזה. תמיד יש את הפחד שמשלבים ילדים עם צרכים מיוחדים מילדים בלי צרכים מיוחדים. מה יגידו ההורים של הילדים הרגילים? מה יגידו השחקנים? אוי ואבוי אם למישהו זה לא יתאים. ולדעתי, אם יש משהו מדהים במחנה, זה שהדבר שהם הכי זוכרים, שהכי מעצים אותם מכל המחנה, ויש פה זה השילוב, זה מה שהם זוכרים. הפידבקים מההורים הם מדהימים, והפידבקים מהשחקנים הם כל כך טובים, זה הופך אותם למאושרים. אני צריך לבוא ולדרוש מהשחקנים הצרכים המיוחדים לעשות דברים שהוא לא מאמין שהוא יכול. אני צריך לתת תחושת מסוגלות. כשהם מגיעים, הם הכי שווים שיש. אחרי 1-2, אוקיי, שמתחילים באימון, אני בכלל שוכח עם צרכים מיוחדים ובלי צרכים מיוחדים. זה הופך לכל כך שולי. אתה יכול להבדיל פה מי עם צרכים מיוחדים, מי לא? את יכולה להבדיל? את לא יכולה להבדיל, את לא יודעת. את לא יודעת. וזה פה בעצם הניצחון הגדול שלנו. אני התחלתי אימון כדורסל בכיתה ב'. אני מתאמן כבר 2 בגדול, הוא היה איתי גם בבית ספר, בשכבה. אז היינו הרבה עם שילוב מיוחד בבית ספר והכל, אז אני רגיל לזה יחסית. זה כיף לשחק איתם עם שחקנים מצוינים, וכן, הם ראויים להערכה. זה מעטפת אחת גדולה. זה מכבי תל אביב, זה משפחה, זה וראייטי שאנחנו ביחד, זה מחלקת הספורט של עיריית תל אביב, ויש לנו גם חזון משותף, אנחנו רוצים לפתוח עוד קבוצות. בתל אביב ובכלל, בכל הארץ, אנחנו רוצים להגיע לכל מקום. מי שרוצה לבוא ולהצטרף, כל גוף, כל מועצה מקומית, כל אגודה שהיא חושבת שהיא יכולה לשלב ילדים עם וללא צרכים מיוחדים, מוזמנת לפנות אלינו, ואנחנו נבוא ונעזור מכל הלב, אנחנו יכולים להבטיח את זה.